אף ספורט הרחוק מן הזרקורים, הוקי שדה לנשים. לפנינו אחד המשחקים המוקדמים בין נבחרות הולנד ואנגליה, ומן האולפן משדר יורם שמרון. השחקניות הבריטיות תוקפות את השער שמימין, וההולנדיות עכשיו בתלבושת המוכרת לנו, לפחות החולצות דומות בצבען לצבע המאפיין את הכדורגלנים ההולנדים. הקטע שקיבלנו בלוויין מהטלוויזיה של דרום קוריאה מראה לנו עכשיו התקפה הולנדית מביתת קרן, ושער יפה לבנות הולנד 1-0. המפקיעה מספר 6 ליסן לז'ון, 1-0 להולנד. המשחק הזה יש לו כמה וכמה חוקים שכדאי אולי להתמקד בהם. אסור לדחוף, להכשיל, אסור לחסום עם הגוף את הדרך לכדור, אין להרים את המקל מעבר לגובה הכתף, ואסור להכות את החבטה המקובלת בטניס, חבטת הוולי, מחשש לפגיעה בשחקנית היריבה או בשחקן היריב. ההולנדיות הן אגב אלופות אולימפיאדת לוס אנג'לס במקצוע המהנה והמתוחכם הזה. הנה 2-0 להולנדיות, וגם הפעם ליסן לז'ון הכובשת, 2-0 להולנדיות. לז'ון בת 25, מזכירה מאמסטרדם, מוכיחה מיומנות רבה לפי החוקה של המשחק הזה. עכשיו שחקנית אחת מהקבוצה היריבה יכולה להישאר בשער. השוערת הבריטית יצאה קדימה, אבל מול לז'ון קשה לבריטיות. הממדים של המגרש עליהן משחקות הבנות, ממדים של מגרש כדורגל. 11 בנות בכל נבחרת, 8 נבחרות משתתפות בטורניר האולימפי, וזינוק לתפארת של שחקנית בריטית. אנחנו עם ביתת קרן נוספת להולנדיות. שימו לב, השער חייב להיות מופקע מתוך העיגול. עכשיו מותר רק לשחקנית אחת להישאר ולשוחח על השער, שעה ששאר השחקניות חייבות לצאת. 3-0 לנוכח הוקי שדה טוטלי הולנדי בסאול הרחוקה. חייבת לבוא עצירת כדור לפני שתינתן הזדמנות לשחקנית החובטת לעבר השער. אין להקות מיד מטעמי בטיחות, חייבת לבוא עצירת כדור בטרם יוכל הכדור להמשיך את דרכו אל השער. בעקבות שריקה לעבירה חמורה בתוך הרחבה, שריקה לחבטה חופשית, וסוף סוף גם שער לבריטיות, ויקי דיקסון מצמקת ל3-1. ההולנדיות הוכיחו במשחק הזה יכולת טכנית מעולה, הוכיחו משחק מלווה בביצועים מבריקים, בחיבושי שערים נעים, ואין פלא, מכאן מבינים את המקור ליכולת של ון בסטן, חולית, קומן וחבריהם, אלופי אירופה בענף ספורט אחר. ספורטאי הולנד בצמרת העולמית של הכדורגל והוקי השדה, הן לנשים והן לגברים. אנחנו כבר מכירים את הכובשת, את המפקיעה, ליסן לז'ון, 4-1 להולנד. אגב, בשנות ה-30 וה-40 שיחקו בארץ את המשחק הזה, את הוקי השדה. התחילו בכך במכבייה השנייה והשלישית. אנחנו נראה עכשיו התקפה בריטית.
הנה ההכנה למכה המסיימת, אבל השוערת ההולנדית והגנתה המוצקה עושות נפלאות. וההוקי ההולנדי הטוטלי ממשיך. כמעט שער. את המשחק הזה משחקים הגברים מאז 1908 כמעט ללא הפסקות בכל האולימפיאדות. הנשים משחקות רק החל מ-1980. בטורניר הנוכחי 8 נבחרות. אמנם לא היה כאן, אנחנו מיד נוכל לראות בהילוך חוזר את השער החמישי לזכות ההולנדיות. סופי פון ויילר קובעת 5-1 להולנד. ההולנדיות מנסות לצאת להתקפה מסודרת נוספת. השחקנית הבולטת בשורותיהם, ליסן לז'ן, הצטרפה לנבחרת הלאומית ההולנדית רק לאחר משחקי לוס אנג'לס, בהן הוכתרו ההולנדיות כאמור כאלופות. שיחקו רק 6 נבחרות, עכשיו בסאול 8 קבוצות. חייבים להגיע אל תוך העיגול, אל תוך הרחבה, ורק משם לנסות ולהפקיע את השער. הנה הסימן לסיום, 5-1 ניצחון קל לבנות הולנד. ומאוקי נשים לכדורסל גברים, כאן ממשיכה האלופה האולימפית נבחרת ארצות הברית להגן על תאורה. אורי לוי משדר מסאול את משחקה של ארצות הברית נגד נבחרת סין. ארצות הברית במשחקה הרביעי בטורניר הזה, עד עכשיו 3 ניצחונות, היום משחק נגד סין. הנה פתיחת המשחק, ארצות הברית בתיבושת הקהה, וזהו מרלי עם 2 נקודות ראשונות במשחק, 2-0 ארצות הברית. ארצות הברית עם מרלי, מנינג, רובינסון, סמית וריצ'מונד. הסינים צ'אנג, סונג, לי, סון ועוד צ'אנג אחד. עם הכדור עכשיו צ'אנג. שש הוא הונג, ושתי נקודות ראשונות גם לסינים, וואנג קולע אותן. עושה המשחק של ארצות הברית, מיצ'ל ריצ'מונד מקנזס סיטי בדרך לגולדן סטייט. עכשיו מנינג, זהו רובינסון, 12-19 ושתי נקודות ראשונות שלו במשחק, 4-2 ארצות הברית. שוב וונג עם הכדור, עכשיו כסו ומרלי עכשיו מריץ קדימה את ארצות הברית, ומרלי גם מסיים. הנה עכשיו את ההתקפה הזאת, 6-2 ארצות הברית מול סין, פתיחה טובה לאמריקנים. עד עכשיו נקלעו לקשיים רק במשחק אחד מול קנדה, ניצחו את ספרד ואת ברזיל. מספר 6 הוא הונג, והעבירה היא של מספר 13, דני מנינג, האיש שעובר אל הקליפרס מקנזס, 2.6 מטרים. עד עכשיו לא בולט במיוחד בטורניר האולימפי. בסופו של דבר כדור ביניים קבוע שופטים, ו...
זהו המאמן הסיני קיאן צ'אנג צ'י. אמר לי עכשיו, וזהו ריצ'מונד. שוב מרלי, הלבן היחיד בנבחרת האמריקנית, ועכשיו דני מנינג. נקודות ראשונות של מנינג במשחק, 8-2, ג'ון תומסון עם ארצות הברית, פתיחה טובה, לקראת סיום המחצית, זה סל של מרלי, שמעלה את ארצות הברית ל-57-22, מרלי מן הבולטים במשחק הזה עם 20 נקודות. וואנג קלה את הסל הזה, 57-24, עם הכדור זהו קולס, ורנל קולס. עכשיו מיצ'ל ריצ'מונד אל ג'רר. מרלי עכשיו, זהו סמית, מסע יפה של צ'רלי סמית, 10 נקודות במשחק הזה, 59-24, ארצות הברית בלי שום בעיות מול סין, נמוכה בהרבה מארצות הברית. בסך הכל שני שחקנים מעל 2 מטרים. מספר 5 שם היה וואנג שניסה ולא הצליח, שניות אחרונות של המחצית. בסל האחרון של המחצית בהטבעה של מספר 9, סונג, ליאן סונג. הוא השחקן הבולט של הסינים עם 20 נקודות, 59-26 במחצית, אנחנו בתחילת המחצית השנייה. מנינג הוא הראשון שקולע לארצות הברית במחצית השנייה, 61-26 עכשיו. לי יאנג, יאנג עכשיו עם הכדור אל גונג, לומין גונג. השמירה של ארצות הברית כמו תמיד חזקה מאוד. שתי הנקודות האלה הן של סונג, ליאן סונג. מאמן ארצות הברית ג'ון תומסון מקפיד מאוד על הגנה, כמו כל מאמן אמריקני, הוא במיוחד נחשב למאמן הגנה מעולה. שתי נקודות של צ'רלי סמית מן העבר השני, לומינג' גונג, שתי הנקודות היחידות שלו במשחק, 63-30. כדור של הסינים מן הצד, העבירה היא על לומינג גונג, מספר 4, מטר 74 בסך הכל. גונג עכשיו מנהל את הסינים בשום מקום, כדור מן הצד עדיין של סין, מזמנים השופטים. מחר צפוי כאן משחק מרתק בין ברזיל לספרד, משחק שיקבע את המקום השני בבית הזה. ארצות הברית תסיים ראשונה, נותר לה משחק נגד מצרים, ונראה שיכולה להיות איזושהי בעיה. פעם העבירה היא של גונג על צ'רלי סמית. הניצחון היחידי של הסינים בטורניר היה נגד מצרים. צ'רלי סמית עכשיו אל ריצ'מונד. עכשיו דני מנינג יצא החוצה, רובינסון שם עם עזרה קצת קולע בסופו של דבר. הסל נרשם לזכותו של מנינג, 65-30. ולי מן העבר השני, יאנג יאנג לי, 1.88, קלה 4 נקודות במשחק הזה. ארצות הברית היא האלופה האולימפית, משחקת כאן בבית אחד עם ספרד שלה מדליית הכסף ממשחקי לוס אנג'לס. העבירה היא נגד יונג לונג הונג. עבירה דו-צדדית בסופו של עניין, כדור ביניים. תראו את יתרון הגובה של האמריקנים,
ורובינסון קולע עוד 2 מ-13 הנקודות שהיו לו במשחק הזה, 67-32. אנחנו מתלגים לקראת סיום המשחק, עכשיו 104-53, סל של קולס, גם הוא קלע 10 נקודות לארצות הברית במשחק. 104-53, ארצות הברית. זהו וואנג, הוסיף שתי נקודות, 104-55. כדור חוזר של ארצות הברית, בסופו של עניין היה שם מאבק בין מנינג להונג. הונג הוא השחקן הגבוה עכשיו בשורות הסינים, בסך הכל 2 מטרים. עכשיו מספר 4 גונג אל ז'אנג, עכשיו סונג, והצל הזה שייך לז'אנג שקלע 5 נקודות במשחק, 104-57 עכשיו. מרלי עכשיו על המגרש לארצות הברית יחד עם ריצ'מונד. מרלי מטייל לו בתוך ההגנה הסינית כדי לקבוע 106-57. דניאל מרלי ממישיגן בדרך לפיניקס, 1.96, 20 נקודות במשחק הזה, 6 כדורים חוזרים. שעון רץ עכשיו. מנינג על הכדור החוזר. יש מקום לעוד התקפה אחת של ארצות הברית. ויש שם עבירה על מספר 4, מיטשל ריצ'מונד. שחקן מקנזס סיטי שהולך אל הגולדן סטייט, 93, הוא קלע 15 נקודות במשחק הזה. ועכשיו, סיום המשחק, ניצחון קל, טיול, ממש טיול לארצות הברית. ניצחון קל אכן, מכדורסל גברים לטניס גברים ולטורניר הזוגות. אורי לוי ממשיך ומשדר מסאול את המשחק בין ספרד לבין ברית המועצות. אנחנו נצטרף למערכה השלישית במצב של 1-2 מיד לאחר ששני הצדדים שמרו על חבטות ההגשה שלהם. וכן מימין לשמאל, אונדיאק מקניה, דיארה ממאלי, מיטשל מארצות הברית, קריסטי מבריטניה, אלוף אירופה, ג'ונסון מקנדה, מאייר מג'מייקה, סק מסנגל ולי מסין. ושוב ג'ונסון בורח מהם, אבל מיטשל איתו וקריסטי שם גם כן, ועל הקו זה קריסטי לפני מיטשל, ג'ונסון הגיע רק שלישי. והגעתם הנה למקצה החמישי מתוך 6 בריצת 100 מטר, וכאן בשביל השלישי מימין קארל לואיס, האלוף האולימפי. המתחרים שלו קוריהרה מיפן, טאטר מהונגריה, פבוני מאיטליה, דסילבה מברזיל, אדיאנג'ו מניגריה, אלסן מבנגל וסבין מברית המועצות. קארל לואיס השלישי מימין, זינוק לא כל כך מוצלח, הניגרי כרגע מוביל, אבל עכשיו קארל לואיס, תראו אותו באיזו קלות, לואיס ראשון לפני הברזילאי דסילבה, והזמן 9.99, הראשון שיורד כאן מ-10 שניות, ובינתיים הוא שם את ג'ונסון בכיס. בן ג'ונסון, קארל לואיס, ואנחנו נחכה לכם בחמש דקות לפני 4 בבוקר. השידור הישיר שלנו יימשך עד 9 בבוקר ויכלול בין היתר את ריצות חצי הגמר ל-100 מטרים לגברים,
מוקדמות בקפיצות לגובה לגברים וגמר התחרות בקפיצה משולשת. גם הסיבוב השני בריצות ל-100 מטר נשים, 800 מטר מוקדמות לנשים, וגם הסיבוב השני בריצה ל-800 לגברים ועוד תחרויות אתלטיקה מרתקות. במקביל נעבור גם לאולם ההתעמלות לשידור תחרויות הגמר למכשירים בודדים לגברים. אל תשכחו, 5 דקות לפני השעה 4 בבוקר אנחנו כאן. לילה טוב לכם, המשך צפייה מהנה. סרט הקולנוע שאנו מקרינים הלילה מבוסס על ספר של ג'יימס ג'ונס, מעתה ועד עולם. זהו הסרט "אחדים באו במרוצה" של הבימאי וינסנט מילי. בתפקידים הראשיים... אלוף העולם מבולגריה בן ה-23, חריסטו מרקוב. ההישג השני במעלה, בכל הזמנים 17.92.
לפני דקות אחדות שיפר כאן אלכסנדר קובלנקו את שיאו של סנייב משנת 68 כשהוא ניצר ל-17.42. פרוסטנקו מברית המועצות ניצר ל-17.38 ועכשיו נראה את המענה של, של מרקוב. הוא יודע לנטר, הוא יודע לקפוץ, ויכול מאוד להיות שראינו עכשיו את קפיצת הזהב של הבולגרי חריסטו מרקוב. מרקוב היה שנה על אש קטנה, הבולגרים החזיקו אותו על אש קטנה בשביל התחרות הזו, והם ידעו מה שהם עושים. יש לו ריצה יוצאת מהכלל, הוא מהיר מאוד, חזק. הנה הוא מתכונן לניטור. מושיט רגל נהדר לפנים, שט באוויר, שוב מושיט את הרגל ועולה גבוה מאוד אל... והתוצאה שלו 17-61, הוא במקום הראשון, חריסטו מרקוב, 17-61, וכן מהפך כאן בסיבוב הראשון של המשולשת. וזהו שיא אולימפי חדש, השיא האולימפי השני שנקבע כאן היום במשולשת, חריסטו מרקוב. עשוי פלוס... ילד, סטודנט לחינוך גופני, קבע שיאי אירופה ארבע פעמים, 17-77, 17-80, 17-81, 17-92. הוא נמשך לקפיצה המשולשת מפני שהברזילאי המהולל, ז'ואאו דה אוליביירה, היה האליל שלו בילדותו. בחור מאוד עצמאי בהתנהגות שלו, קצת שובר מוסכמות. מי שחשב שיהיה פה קרב רציני בין מזרח אירופה לבין האמריקאים השחורים בנקס וסיפקינס, אני חושב שהולך להתאכזב. אני חושב שהאמריקאים ייפו את עצמם לאחר המבחנים שלהם בכל מיני תחרויות באירופה, כנראה על מנת לאגור כספים בבנק בשביל שנת האימונים הבאה, בעוד שהרוסים, הבולגרים, ידעו כיצד לכוון את צעדיהם ולהגיע לאולימפיאדה הזו ברמה ובכושר של סיא. צ'רלי סימקינס הוא הקופץ השני במעלה מבין השלושה האמריקנים שבאו הנה. אחד מהם קפץ רע מאוד אתמול במוקדמות ולא עלה לגמר, וגם ווילי בנקס ראינו לא בכושר טוב. צ'רלי סימקינס אבל, הבא נזכור, בעל צי אישי של 17-86, וזה לא צומח על עצים. 17-86, הוא עשה זאת לפני שלוש שנים. הניסיון הראשון שלו. שטוחה מאוד, בלי מהירות ובלי התלהבות. התלהבות אולי יש, אבל כך אין. וזה מה שאמרתי קודם, הם הגיעו לאולימפיאדה עייפים, הגיעו לסיאם הרבה הרבה לפני הזמן. האמריקאים עדיין לא מאמינים שספורט ברמה הזו זה מדע. הם עדיין עושים את הכל בצורה פרטיזנית, נוסעים להם, מתחרים, לא שומרים על כוחותיהם. וזאת היא התוצאה בסופו של עניין. בואו לא נעשה הכללות, יש אמריקנים שהם בכל זאת יודעים עסק, וקרלו איתו אחד מהם. 16-62 הייתה הקפיצה של צ'רלי סימקינס בניסיון הראשון שלו כאן בסאול. ווילי בנקס פסל בקפיצה הראשונה, שיאן העולם. אנחנו נראה אותו אולי בהמשך.
עכשיו מתכונן האחרון מבין 12 קופצי המשולשת בגמר, יאצ'ק פסטושינסקי מפולין. הוא היה חמישי באליפות העולם ברומא, וקבע אז, לפני שנה, סי אישי של 17-35, בין 24, גבוה 2 מטרים, שימו לב, בחור גבוה מאוד, בלי תארים בינלאומיים. אנחנו נראה את הקפיצה שלו, ואחרי זה נעבור לראות את הקפיצה של אלכסנדר קובלנקו, של המקום השני בתחרות. לפולנים מסורת מפוארת בקפיצה משולשת. שמיט, שעבר לראשונה 17 מטרים. הופמן, שניצח באליפות העולם הראשונה בהלסינקי. הם כולם גבוהי קומה, הוא הגבוה מכולם כאן, 2 מטרים, אבל הוא לא קופץ איכותי באותה רמה של השניים שהזכרתי. יאצ'ק פסטושינסקי מפולין. הוא מנסה לחכות שהרוח תתחלף מעט, הרוח היא קצת בפנים כרגע, מותר לו לחכות כשתי דקות. רוח מינימלית של 0.12 מטרים לשנייה. מתקרב לגבול ה-17 בניטור הראשון שלו. נראה את התוצאה ומיד אחר כך עם סרט ההקלטה מוכן נראה את הקפיצה של אלכסנדר קובלנקו. והקפיצה הזאת הייתה 16.72 ליאצ'ק פסטושינסקי מברית המועצות. אנחנו מפולין, אנחנו עדיין לא קיבלנו את ההרכב של ריצת הגמר ל-100 מטר גברים, אבל הריצה הזאת תתחיל בעוד 30 דקות בדיוק מעכשיו. אל תלכו לישון. לואיס נגד ג'ונסון בריצת הגמר ל-100 מטר. אנחנו נשאר עוד עם המשולשת, מפני שלפנינו עכשיו שיאן העולם, ווילי בנקס, מארצות הברית. 17.97 הוא עשה באינדיאנפוליס ב-16 ביוני 85. אתמול במוקדמות לא הצליח לעבור יותר מ-16.57. במבחנים האמריקניים בקפיצה היסטורית של 18.20, אבל בעזרת רוח. ווילי בנקס אוהב שהקהל יעודד אותו. ניסיון שני. הוא עבר את ה-17 בקצת אולי, אבל קפיצה קצת חסרת חיים, גלעד. כן, חסרת חיוניות. אנחנו רגילים לראות את וילי בנקס הרבה יותר קפיצי. כאן אנחנו רואים אפקט של גיל, של הרבה מאוד שנים של קריירה. הוא רצה לפרוש למעשה כבר לפני האולימפיאדה, והניצחון
במבחנים האולימפיים באינדיאנפוליס, עם תוצאה כל כך נפלאה, הראשון בהיסטוריה שעבר 18 מטרים עם רוח גבית של 5 מטר, אבל 18 מטרים, בכל אופן 18 מטרים. בנקס ניתר עכשיו ל-17.03, 17 מטרים ו-3 סנטימטרים, והוא במקום הרביעי בתחרות. במקום השני בתחרות, הרוסי אלכסנדר קובלנקו, אחרי הניתור הראשון שלו. ואנחנו עכשיו, אני מקווה שסרט ההקלטה מוכן בירושלים, נראה את הקפיצה הזאת. טובה לאלכסנדר קובלנקו, השיא האולימפי בין ה-20 של סנייב, הוא מברית המועצות, 17.39, והקפיצה המצוינת הזאת של אלכסנדר קובלנקו הייתה ל-17.42. זהו שיא אולימפי חדש, שיא אולימפי חדש. הוא מחק את השיא של סנייב בין ה-20 שנה שלושה סנטימטרים. קובלנקו היה אלוף ברית המועצות ב-88, רביעי באליפות העולם ברומא. תקופה אישי 17.77, התחלה טובה מאוד לבחור הזה. וכאן מספר 986 הוא איוון סלנר מצ'כוסלובקיה. אנחנו רואים את ההילוך החוזר של הקפיצה השנייה שלו. ומיד נראה גם את התוצאה. סלנר קפץ עכשיו 16.75, שיפר קצת את התוצאה הקודמת, אבל הוא לא בין המדליות. ברגע זה קיבלנו את הגרלת השבילים של ריצת המאה מטר, שתתחיל בעוד 26 דקות. ריצת הגמר לגברים, רובסון דה סילבה מברזיל בשביל הראשון, רי סטיוארט מג'מייקה בשביל השני, קארל לואיס מארצות הברית בשביל השלישי, לינפורד קריסטי מבריטניה ברביעי, קלווין סמית מארצות הברית בחמישי, בן ג'ונסון בשישי, דסאי וויליאמס גם הוא מקנדה כמו ג'ונסון בשביעי, ודניס מיטשל מארצות הברית בשמיני. איזה הרכב גמר, איזו ריצה מבטיחה גדולות. ואני פעם מתחיל להרגיש את המתח כאן ביציעים לקראת הריצה הזאת. אני מקווה שאתם תישארו איתנו לפחות עד אז. דידיה פליס מבלגיה מתכונן לניתור השני שלו. דידיה פליס הוא לא ברמה של 17 ולא של 16-80. אתמול במוקדמות, בגלל רוח פנים שנשבה, הרבה גדולים וטובים נכשלו ולא עלו לגמר, ולעומתם עלו 2-3 שהנה אחד מהם, שבאמת אין להם מה לחפש במעמד כל כך גבוה בגמר אולימפי, כאשר מתקרבים כמעט ל-18 מטרים והוא קופץ 16 ופוסל. ציינו קודם את ציו של ויקטור סנייב. סנייב היה אחד הקופצים הגדולים בהיסטוריה. הוא ניצח בשלוש אולימפיאדות רצופות, ב-68, 72 ו-76, ובמוסקבה הוא היה קרוב מאוד לניצחון, אבל אחד מבני ארצו הקדים אותו שם, ז'אק אודמאה, לקח ממנו את ההזדמנות לארבע מדליות, כמו זורק הדיסקוס האמריקני אלרט, לארבע מדליות זהב וארבע מדליות רצופות, סנייב נאלץ להסתפק במוסקבה בביתו במדליית הכסף. עכשיו אנחנו עם סובייטי אחר מן הדור החדש. טקס חלוקת המדליות, המכשיר השני של הגברים, סוס הסמוכות. הנה הם יעלו ויבואו כולם על דוכן מספר אחת. יחולקו פה רק מדליות זהב, שלוש במספר. הנה דימיטרי ביאלוזרצ'ב, זוהי לו מדליית הזהב השנייה,
במשחקים האולימפיים, ויש לו גם מדליית ארד אחת. לובומיר גרסקוב מבולגריה. והמתעמל השלישי מהונגריה, ז'ול פורקאי, בן 26 וחצי, המבוגר שבשלושת המתעמלים כאן על דוכן המנצחים. השאלה הגדולה היא עכשיו איזה המנון ינגנו. יש לנו סובייטי, הונגרי, הונגרי, כולם על דוכן מספר אחת. ובכן, עכשיו ינוגנו כאן שלושה המנונים בזה אחר זה. זה הזמן גם להחזיר את השידור לאצטדיון האתלטיקה. מוביל התחרות חריסטוף מרקוב מוכן עכשיו לקפיצה השנייה שלו במשולשת. אפשר לראות שהוא החליף צד, הרצה שלו לא הייתה מדויקת, הוא עבר את הסימון באחד השלבים והוא ויתר על הקפיצה עוד תוך כדי ההרצה עצמה. הנה עכשיו מקצר את הצד והייתה גם פסילה. קופץ חכם לא ממשיך את הקפיצה אחרי שהוא פסל, מפני ש ההסתברות לפציעה היא תמיד גבוהה בקפיצות האלה, וברגע שהוא שומע פסול הוא מפסיק את הקפיצה. אבל ההרצה עצמה, אפשר היה לראות בהרצה עצמה שהוא הקטין את הצעדים, לא היה לו השטף, הרצף שלה שראינו בקפיצה הראשונה. בינתיים כבר נכנסו לאצטדיון רצי המאה מטר, והמצלמה תעבור אליהם עוד מעט בוודאי. אנחנו נראה קודם את הקפיצה הזאת של צ'רלי סימפקין מארצות הברית. זה המאה מטר בינתיים בצד השני של האצטדיון, כל אחד מכין את האדנים שלו ועושה כמה אימוני זינוקים. קיבל דגל אדום. לפי דעתי זו הייתה קפיצה פסולה, ושוב פעם אנחנו רואים הבדל. הוא לא חש את הפסילה כמו מרקוב. מרקוב ידע שהוא פסל ולכן הוא הפסיק לקפוץ. סימפקינס ממשיך על עלמות הפסילה. אמנם פסילה מינימלית, קשה מאוד לחוש אותה, אבל למה לקפוץ כאשר פסלת? חבל מאוד שמייק קונלי, שהוא פייטר גדול ובאמת מקצוען בנושא הזה גם בקפיצה לרוחק, חבל שהוא לא הצליח במבחנים האמריקנים. ונראה עכשיו שוב את יאצ'ק אסטושינסקי מפולין. האלוף האולימפי האמריקני אל ג'וינר, אחיה של ג'קי ג'וינר, לא הצליח גם הוא במבחנים ונשאר בבית. לא, הוא לא נשאר בבית, הוא בא ומלווה את אשתו כאן, ואשתו מתחרה בקרב שבע, עברה חמישה מקצועות, היא מובילה בתחרות ביתרון בולט. אל ג'וינר ויתר על הקפיצה הרביעית שלו בלוס אנג'לס כדי לעודד אותה בריצת ה-800 מטר. אבל זה לא הפריע לו לזכות במדליית הזהב. אבל זה גם עזר לשם להשיג מדליית זהב. כן, היא תפסה מקום שני בלבד, והיא פישלה קצת ברוחק, היא ניתרה איזה 30-40 סנטימטרים לפני הקרש, ואלה היו בדיוק הנקודות שחסרו לה כדי לנצח. אז כדאי אולי להגיד לצפים שהיום במסגרת קרב השבע היא קפצה 7 מטרים ו-26 סנטימטרים, וזה מרחק אדיר לקרב שבע.
צ'ק פסצ'ינסקי, דור שני. יחסית לקופים האחרים, זו לא הייתה קפיצה גדולה. הוא צעיר, ואני משוכנע שעוד נשמע לה ונראה אותו הרבה. אפשר לחלק פה את הקופים למעשה לשתי רמות, מצד אחד הבולגרי ושלושת הרוסים. אולי בנק איכשהו מתערף לרמה הזו, וכל השאר ברמה שנייה. אנחנו מזכירים כאן פירורי היסטוריה, גלעד. יש סיפור יפה על האולימפיאדה הראשונה בשנת 1896, והיא נוגעת לקופץ אמריקני, ג'יימס קונולי היה שמו. הוא היה תלמיד בהרווארד ורצה להשתתף באולימפיאדה, אז זה לא היה מאורגן, כל מי שרצה נסע. והוא ביקש חופשה מן הלימודים, האוניברסיטה לא שחררה אותו. הוא עזב את המכללה, ניצח, ואחר כך הפך ל... עיתונאי וסופר מצליח. האוניברסיטה הציעה לו בתקופה האחרונה תואר כבוד, אבל הוא דחה אותו. עכשיו, שיאן העולם, ווילי בנק. נתחיל את הסיבוב השלישי של המשולשת. מאוד אהוב על הקהל. ונראה לנו ששוב תהיה אולימפיאדה מאכזבת לווילי בנקס. גלעד, הוא בן 32 היום בלוס אנג'לס, הוא היה במקום השישי, ורק המחשבה שיש לו אפשרות אולי לזכות במדליית הזהב והחזיקה אותו עד היום, אבל הוא מאוד מאכזב. ואנחנו עכשיו בריצת המאה מטר הגדולה המבטיחה דברים. זהו הרכב המשתתפים. הם עכשיו פושטים, כפי שאתם רואים, את העפודות, את הדימויות שלהם לקראת הגמר שיתחיל בעוד 3 דקות לפי שעוננו. קשה שלא לעשות ספקולציות לפני ריצה כזו ולא לעשות ניחושים. באמת, הקרב הפעם קשה מאוד. קשה מאוד להמר על מנצח, אבל דבר אחד בטוח, הוא יהיה מהגזע השחור, והגזע השחור מוכיח את עצמו כגזע יותר מהיר, כפי הנראה. השביל הראשון, רובסון דה סילבה מברזיל. השביל השני, ריי סטיוארט מג'מייקה. השביל השלישי, האלוף האולימפי, לואיס מארצות הברית. בתמונה הופיעה לינפורד קריסטי, קארל לואיס עדיין לא מוכן להצטלם, הנה הוא עכשיו. בשביל השלישי, קארל לואיס מארצות הברית. בשביל הרביעי, לינפורד קריסטי מבריטניה. בשביל החמישי, קלווין סמית מארצות הברית. בשביל השישי, בן ג'ונסון, דן העולם, מקנדה. בשביל השביעי, דסאי וויליאמס, מקנדה גם הוא. ובשביל השמיני, דניס מיטשל, מארצות הברית. זהו האימות ה-16 בין לואיס לבין ג'ונסון. ללואיס עד היום 9 ניצחונות, לג'ונסון 6. אבל ג'ונסון לפני שנה ברומא ממש קטל את לואיס וקבע את שיא העולם הנוכחי, 9.83. לואיס ניצח אותו ב-17 באוגוסט בציריך, ניצחון פסיכולוגי חשוב מאוד. עכשיו הוא רוצה להגיע על התואר שלו בדרך לזכייה היסטורית בעוד 4 מדליות זהב, משהו שאיש לא עשה מעולם. וזכרו, בכל 20 האולימפיאדות
לא זכה אותו אדם במאה מטר פעמיים, שתי אולימפיאדות. תמיד היה מנצח אחר. האם לואיס יקבע כאן היסטוריה? איזה נטל כבד, נטל נפשי כבד, על כתפיו ועל כתפיו של ג'ונסון. הם המועמדים העיקריים כאן למדליית הזהב. אבל מי יודע, ייתכן שמישהו מן האחרים, משלת האחרים, יכין להם כאן איזושהי הפתעה. הם מרוכזים אחד נגד השני, ומישהו יכול פתאום להפגיח ולהפתיע אותם. סיכוי כך הוא קטן, אבל הוא יכול לקרות. ושוב, הסיפור של המרות הזה הוא הדינוק של ג'ונסון מול הסיומת של קארל לואיס. תראו את השירים של הבחור הזה. סילבה, סטיוארט, לואיס, קריסטיס, ג'ון וויליאמס, מיטשל. המאה מטר יוצא את הדרך וג'ונסון זינוק מצוין. קארל לואיס עכשיו בתקופה, אבל ג'ונסון עומד לנצח, אני חושב, ג'ונסון, כן! לואיס שני, וקריסטיס שלישי, וזהו שיא עולם מדהים. עולם מדהים, 9.79 גבירותיי רבותיי, לא יאמן, פשוט לא יאמן, הוא עשה זאת, הוא סילף את כולם, הוא סילף את כולם כל אורך העונה. בן ג'ונסון רץ כמו מטורף וקארל לואיס איבד את המדליה שלו, הוא לא יוכל לחזור על ההישג של לוס אנג'לס. ויש לנו אלוף אולימפי חדש מקנדה, אלוף גדול, הקהל קם לקראתו, גבירותיי ורבותיי, קשה לי להאמין, בזמן לא רשמי עדיין, 79, אבל זה שיא עולם חדש. אני לא האמנתי כשראיתי ברומא את ה-9.83, נראה זמן יותר מהיר ממנו, אבל הנה הוא עשה זאת, הוא הבטיח לעשות זאת, והוא עשה זאת. אנה חוגגת, בן ג'ונסון, בפסקת העולם עכשיו. עם הדגל הגדול, איזו ריצה מלאת השראה, הוא שוב יצא כמו פגז, זו הצילה, הוא ברח מכולם, וללואיס לא היה מעניין, אני חושב שגם לואיס בעד את ריצתו המהירה ביותר, נראה את הזמן אחר כך, נקבל אותם, אבל בן ג'ונסון פשוט אי אפשר היה לנצח אותו היום. אני מוכן להודיע בהם מהריצה הזו, אני לא האמנתי שבן ג'ונסון יכול פתאום, לאחר שכמעט ולא ירד השנה מ-10 שניות, לרדת כל כך למטה מ-10 שניות, זה היה ממש פנטסטי, אני עוד ממש רואה את כולי מהתרגשות ומעוצמת החוויה הזו. וגם אני. איזה רץ גדול. בן ג'ונסון, שיא עולם חדש וכמובן שיא אולימפי, 9.79. 9.79, רשמו את המספר הזה. לואיס עדיין המום, הוא לא מאמין. אני חושב שהוא רץ את ריצת חייו, אבל ג'ונסון שוב עשה לו את זה. ראינו לפחות ג'סטה יפה, קארל לואיס מיד לחצרת ללחוץ את ידיו של בן ג'ונסון, ולמרות כל הסיפורים ששמענו, אני חושב שזו הייתה מחווה יפה מאוד מצידו של קארל לואיס, נתן לו את היד ואמר לו, אתה הגדול מכולם. והנה היא הריצה שוב מן הזינוק, תראו אותו, הוא בורח מהם כפי שהוא עשה ברומא. לואיס לא זינק טוב, קריסטי איתו שם במכנסיים הכחולים ארוכים, וג'ונסון בצעדים המדהימים האלה אל הקו, לואיס עושה מאמץ כדי לתפוס מקום שני וקריסטי במקום השלישי. איזה זינוק של אדם בעל עוצמה אדירה, הכל בא לו מהכתפיים ומהרגליים, הוא הרים המון משקולות, המון המון עבודה, לא רק כישרון יש פה. וכאן הוא כבר מוביל עליהם בהרבה, לידו קלווין סמית מתאמץ קשה, אבל רואה רק את גבו כבר. הכוח האדיר הזה שלו הופך למהירות כאן, יוצא מהכלל, הוא מסתכל וניצח, מרים את היד. ממש חוויה אסתטית כמו תורת. ניתן לתמונה הזאת לדבר בעד עצמה. איזה רץ גדול. והמבט האחרון הוא אל לואיס לפני הנפת האצבע. ממש מדהים. והנה לואיס בתמונת לקרב הרבה יותר מאומץ, פחות משוחרר מתמיד.
והדיבור של רומא פשוט חזר על עצמו, הוא כאן העיף מבט, הוא ראה את ג'ונסון לפנים, אני חושב שכאן הוא נשבר, הוא ידע שזה אבוד. הנה עוד מבט אחד, זה אבוד, זה אבוד, קל. הלכה מדליית הזהב, הלך החלום לארבע מדליות זהב נוספות. אבל יש לו עוד 200 מטר, שם ניצחון כמעט בטוח, רוחק, וארבע פעמים 100 מטר. והאיש שבכותרות עכשיו, הוא יודע שלויס מאחוריו. הנה התוצאה הרשמית, וגם כאן לויס שיפר את ציאו האישי ל-9.92, שיפור של 3 מאיות, קריסטי 9.97, טי אירופי חדש, וקלווין סמית 9.99, הוא כבר רץ מהר יותר בחייו, אבל הוא במקום הרביעי. דני מיטשל חמישי, דסילבה שישי, וויליאמס מקנדה שביעי, וסטיוארט מג'מייקה במקום השמיני. איזו ריצה, זו הריצה, בלי ספק, זה מיותר להגיד, הריצה ל-100 מטר הגדולה בהיסטוריה. ועכשיו אפילו המשולשת ריימן אנטי קליימקס, קובלנקו מברית המועצות. זוהי הקביצה השלישית שלו והוא פסל. אני בטוח ש... גם אנחנו וגם כל רשתות הטלוויזיה פעם ראינו את הריצה הזאת של ג'ונסון נגד לואיס שוב ושוב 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 ולא נסבע ממנו. סיבוב שני בריתות המאה מטר לנשים, אבל נעזוב את האצטדיון כדי להירגע קצת ונעשה זאת באולם התעמלות עם דני לוינשטיין. באולם ההתעמלות עדיין הדרמה על המכשיר הזה, על הטבעות, לא הגיע לסיעה, זהו הילוך זר על התרגיל של קלופר חריסטוזוב. לעומת ההתרגשות הגדולה שבאצטדיון העתיק אנחנו עדיין מחכים לה, התרגשות שתקרה פה, שתהיה פה לקראת שלושת התרגילים האחרונים על המכשיר הזה, דימיטרי בילוזרצ'ב, פול גרברן ווואלרי ליוקין יילחמו על מדליית זהב, כסף וארד. עד כאן מעולם ההתעמלות ובחזרה לניסים קיוויתי וגילה דווינגרטן באצטדיון האתלטיקה. וחזרתם אלינו לריצה הראשונה בסיבוב השני של 100 מטר לנשים, זוהי סלברי דרקסלר, הייקה דרקסלר מגרמניה המזרחית. אנחנו לא קיבלנו את ההרכב של הריצה הזאת, וזו, אני רואה את זה כמוכם בפעם הראשונה, דייוויד פעמה. זוהי אנג'לה ביילי מקנדה ולרו מצרפת. ארבע הראשונות ללא התחשבות בזמנים עולות לחצי גמר. חצי גמר תהיה מחר. מרלין אוטי המפורסמת מג'מייקה גם נאה וגם מהירה. ג'מייקה נתנה כל כך הרבה פרסים לעולם. בן ג'ונסון שרץ במדי קנדה, הוא נולד בג'מייקה. הייקה דרקסלר נפל לשיא העולם ב-200 מטר, היא בשביל החמישי מימין. נמצא כאן שאלה, נראה מיד מי יקבל התראה.
זה השביל הרביעי מימין, אולריק סרברי מגרמניה המערבית. אבל לא היא, לא זאת. זאת הייקה דרקלר. הנה, זאת הבחורה שפסלה, מספר 197. מג'מייקה, סרברי מגרמניה המערבית, דרקסלר מגרמניה המזרחית, דייוויס מבהמה, בלי מקנדה ולרו מצרפת. דרקסלר בשביל החמישים ימין, אבל יותר רבה של אוטי והשלישית מימין, אוטי ודרקסלר מוליכות, ועל הקו זוהי דרקסלר, אוטי והמערב גרמנית, סרברי, 10.97. לא נשווה ל-10.88, שיא האולימפי החדש של גריפית ג'וינר, אבל זמן טוב להייקה דרקסלר. אז הוא מוכיח שהייקה דרקסלר נמצאת בכושר טוב לקפיצה למרחק. מנתי שלה. צעדים גדולים מאוד, היא גבוהה מכולם ב-82. פותחת את צעדיה, מרלין אוטי, המון שנות ניסיון מאחוריה. ריצה אחרת. מבחינת זו טבעית הרבה יותר משוחררת, הרבה פחות כוח מאשר לדרקסלר. ואת המקום הרביעי כאמור, ארבע ראשונות לחצי הגמר מחר. וריצת הגמר במאה מטר לנשים גלעד מבטיחה להיות אולי לא דו-קרב כזה יוקרתי בין יוביל זוינר לבלין אשפורד או לדרקסלר או לגר, אבל טוב, התחרות כאן תימשך, אתם גם תחזרו הנה עוד מעט, בינתיים שוב להתעלות. הבחורה הזאת, הייקה, את האליס גר, תענית העולם לשעבר במאה מטר, פסלה בזינוק הראשון של המקצה השני, רבע הגמר לנשים, מאה מטר, תחילה הצבעה, ועכשיו אנחנו לקראת ההזנקה השנייה. משתפות טיפיינקו מקנדה, מולרק מפולין, שינקובה מברית המועצות, קומן מהולנד, אבלין אשפוד מארצות הברית, מרליס גר מגרמניה המזרחית, אנג'לה וויליאמס מטרינידד, ואמפארו. זוהי גר, ועכשיו הפתילה של הטרינידד וויליאמס. הרבה מאוד מאחור הזינוק הזה, זה מקצה חזק. עם הרבה תורות, כולם רוצים לחכות לבן ג'ונסון. מרליס גר יש לה זינוק מאוד מיוחד יחסית לאחרות, היא מפסקת את הילם בזינוק והיא משתמרת בכוח הילם בזינוק עצמו. אבל הפעילה כאמור של באדום מעניין שיש לנו כאן עוד תופעה של רצה ילידת ג'מייקה שמייצגת את אנג'לה איסיינקו בשביל הראשון מימין. ראינו עכשיו את האלופה האולימפית אשפוט עם מרליס גר. גרי משפוד וקומן בעלת הדינוק המעלה שפוד עומד קדימה אשפוד ראשונה שנייה עשייה ותשאיר 10.88 של הסי האוליפי של פיל ג'וינר לסי אוליפי חדש 10.88 הזמן קצי רשמי עדיין אבל בדרך כלל השעון האלקטרוני הרץ על המסך רמה הזמן הזה שופיע למסך לבין הזמן הרשמי. גם לא זוכר פעם. לבין אשפוד בורחת מן עכשיו ממגיעה תחזרה על הקו הרוסי השני שומן רביעית מהולנד הרוסי השני
מקווה שאני מפגש מה נכון. קובה. אם תגיע לגיעו לי בעיות. והנה התודעה של הייקל רקסלר, 10.97 שנייה ב-11.03, שר ורי מגרמניה מערבית 11.16 וטיס מבהם 11.24. במקרה הזה הזמן שהיה לדרקסלר היה 10.97 והזמן הרשמי הוא אפילו יותר מהיר. אנחנו עכשיו במקצה השלישי. של גלדיש מולר וגם שוינר בריטניה, גרמניה המערבית, גרמניה המזרחית, ג'מייקה, ארצות הברית, ברית המועצות, גאנה וצרפת. אלופת העולם זילקה גלדיש מולר, גרמניה המזרחית, זאת ג'וליאט קאספרס מג'מייקה, ג'מייקה, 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 כל הזמן. פלורנס גריפית' ג'וינס, ארצות הברית, שיאנית העולם. ברית המועצות זוכית היא אלופת 80. דינה ינקי מגאנה, לורנס פילי מצרפת. חבורה מאוד מכובדת, כוללת אלופה אולימפית לשעבר. היא השלישית משמאל, אבל ג'וינר עכשיו בראש. נראית היא חדש, אמנם כן, 10.62. 10.49, אני חושב שזו התשובה עכשיו. באיזו קלות, 10.62. אמלי נשפוט, מנה של הפוצית, וכבר דיולית חדש. אני מוכרח להתוודות שאני הטלתי ספק עד לרגע זה. ללא... היא עשתה קצוב, חמישית מימין, יחד עם קונדרטייבה. עכשיו מילר מצטרפת על החבורה המובילה, עדיין מסגרת, היא לא ידעה טוב וגדיש. תראו את הסרטים שהיא גיסתה של ג'קי ג'וינר קרסי. ובכן אין ספק שהיא תגיע לגמר מחר אחרי חצי גמר ו... נגד אשפורד, נגד... אני לא חושב שאי פעם יהיה מקפש של לעשות כל כך מאוד וחושר. מחר ב-5:50 בבוקר ישראל. לחמת דקות 10:80. בריטניה 10:92, הזמן הבלתי רשמי, השיא האולימפי החדש. קיי ג'ונסון מאוסטרליה רצה כאן, גם סבינה רישטר מגרמניה המערבית, טוינס מארצות הברית. מבולגריה, הנה קירובה מברית המועצות, גרייס ג'קסון מג'מייקה שהיא רצת 2 יותר מעולה, אבל איזה סיכון יש לה. ג'ולי רושו מקנדה הייתה במשחקי הפועל, נמצא שם מבריטניה. זהו, מקצה מאוד פתוח, אין כאן שירות, אבל ארבע הראשונות עולות אוטומטית לגמר. תודה, תודה לראשלו מקנדה, אבל עכשיו
אחת לג'רניקובה לפני תור 96 ושוב הן יודעות 11 ושוב תחרות בינלאומית פעם גלעד אני חושב שהאנשים שנחשבו פעם עלינו לזכור שעד לפני כמה שנים התוצאות שאנחנו רואים עכשיו היו צריכים שתי עשיריות פחות ולמעשה הזמן של גריפי ג'וינר פעם בימי ג'סי אונס היה בסביבות 10-3-10-4 וזה מראה שאנשים קרבות לגברים בצעדי ענק הם עושות הרבה יותר אחורה אולי לא הורמונים גברים, אני לא רוצה להתחייב כאן אבל לא ספק הם חזקות יותר וצ'רניקובה וטורנס עלו יחד עם ג'ירובן מברית המועצות וג'קסון מ... לחצי... לחצי אמר יחד עם ג'קסון מג'מייקה זאת הנסה תחרות המשולשת תגיע אומנת לשלב המחרות שמונת הראשונים בסיבובים המדעים והם מרקוב, קובלנקו, פרוטנקו אנר קינסקי מפולין ומי הוא זהו איגור לפשין למעשה הם קופצים לפנינו מימין לשמאל אבל זה מצולם מהצד השני בגלל שאנחנו נשארים בטקס חייבים לראות את בן ג'ונסון מקבל את מדליית הזהב של הברית 992 צי אמריקני חדש האלוף היוצא
קורובי המנצח ביישן קיצות מסוימים, אבל בשעתו בגלל גמגום מלידה וגם ההיגוי העמק היא בלתי מובן שלו לאוזניים ايم لما بتاخ كذا مفريات او فيزيوني سوهب ليوت شو مشرا לעשות משהו ולהבטיח משהו הטובה ביותר שלו הייתה בליטור והוא פסל, הוא פסל ואיתם כמה קרוב הוא היה לגבול ה-18 הוא פסל, הוא גדולה, היו לו הרבה פסילות, גם ויתר נראה מה יעשה הקצה שלו הסובייטי השלישי אולג פרוצ'נקו הרבה מאוד מוטל על כתפיו עכשיו אבל קודם כל לא בשביל ברית המועצות אלא בשביל עצמו הוא מוצא במדל איזו הפתעה ועכשיו איך
השני ברית המועצות עדיין. היום טוב. הייתה מצוינת והוא עובר למקום השני בתחרות ועל קוברינקו מתעלה עכשיו הדרימה איבד שיווי משקל אחרי הצעד קצת, לא התרכז מספיק, הוא הלך מהר מדי. וקובינקו מברית המועצות במקום השלישי, 17:42. זאת התוצאה. בוא נעביר את זה לכאן.
של רבע. ו-5,000 מעניין שהוא סעיד אוויטה כרגע במקום הלפני האחרון יחד עם מעניין, שימו לב לאוויטה, הוא מאחור, הוא כל כך סומך על היכולת שלו בסיום שהוא נותן להם לרוץ, ישחקו הנערים לפניו. סעיד אוויטה עכשיו בערך באמצע החבורה, הוא עכשיו במקום הרביעי והוא צריך לפני
צ'כוסלובקיה ב-400 שתי הקפות, וכדי לשמור את השיא ג'ק ג'וינר צריכה לרוץ מתחת לקוד קרב השבע לטעות בה. כדאי לציין ניסים שבאולימפיאדה ב-1984 כל מה שהשיגה ג'קי ג'וינר שלקחה מקום שני בין השלישית, אבל בואו נראה מה תעשה בארצות, איזה זמן היא תשיג. מובילה כעת אנקה במר. יצא שנייה בלוס אנג'לס ועכשיו היא זוכה במדליית הזהב. ג'קי ג'וינר קרסי.